צהריים טובים לכולם, ברוכים הנמצאים, אני מקווה שתכף ייכנסו כולם. אנחנו פותחים את מושב הצהריים שיעסוק במפגשים מסוגים שונים שמתקיימים בין אוכלוסיות בעיר, אבל לפני שנתחיל את הפאנל אנחנו מקיימים הרצאה של דוקטור רחלי אברהם מהמרכז בקריית אונו, והיא תיתן לנו סקירה אקדמית קצרה על איך מתבוננים התיאורטיקנים ואנשי המחקר על המפגשים לסוגיהם השונים, ולאחר מכן אנחנו נשמע על המפגשים עצמם. רחלי, בבקשה. טוב, קודם כל צהריים טובים. בדרך לפה נזכרתי בבדיחה, אז עד שכולם התיישבו והתמקמו, אז אני אספר לכם את הבדיחה הזאת על בחורה שהולכת לה ככה על שפת הים בשעת בין הארבעים, קצת נוגה, וכמו בהרבה מאוד אגדות, היא פוגשת דג זהב. ודג הזהב אומר לה, במקום שלוש משאלות, אני נותן לך משאלה אחת גדולה. תחשבי טוב. והיא כמובן לא מהססת בכלל, ומיד מבקשת ממנו שלום במזרח התיכון. היא אומרת לו, אני ממש מבקשת ממך שסוף סוף נוכל לחיות כאן בשקט, בשלווה, זה עם זה, זה לצד זה, בכבוד, בהבנה, בהכלה. הוא מסתכל עליה והוא אומר לה, תראי, אחרי הכל אני רק דג זהב, אולי תבקשי משהו אחר. טוב, היא חושבת, משהו קצת יותר קטן, אבל נקרא בדרגת דג זהב, זה לא קורה כל יום. היא אומרת לו, אתה יודע מה? בוא תעשה רק שוויון בין המגדרים. בין גבר לאישה, שנחיה בכבוד, שלכולנו יהיה שוויון הזדמנויות, שנקשיב זה לזו, שנוכל לחיות ביחד. מסתכל עליה דג, הוא אומר לה, יש לך אולי את המפות של המזרח התיכון? אז קצת הומור גם באקדמיה. אני, כדי להתחיל, שנוכל לדבר את אותה שפה, אבל אני באמת אעבור על זה בקצרה, כשמדברים על חברה סולידרית ועל חברה עם לכידות, מדברים בעצם על יכולת של הכלה, של מתן לכל הקבוצות באוכלוסייה תחושה של שייכות, רווחה, שוויון, כבוד והוגנות. וכשבוחנים חברה, בוחנים אותה על פי רמת הלכידות שלה, עד כמה השסעים שם עמוקים. בישראל הפוטנציאל השסעי הוא על אשכנזים, מזרחים, עולי אתיופיה, עולי רוסיה, הוותיקים הם האשכנזים בעיקר. יש את השסע, יש את הערבים, ויש את החרדים, ואת הלאומים, הדתיים הלאומיים. אם אנחנו נבחן את המדדים, שלושה מדדים שבודקים עד כמה השסע הוא עמוק או לא, אנחנו נבחן אותו על רקע אידיאולוגי, עד כמה הקבוצה מתנגדת למשטר, כלומר על כמה היא חלוקה על אופי המדינה, כמה היא מבקשת להחליף את החזון, מערערת על הגבולות כפי שהם מוגדרים, עד כמה הקהילה מגובשת, זאת אומרת כקהילה, עד כמה הם נפרדים, חיים בנפרד, המוסדות שלהם נפרדים, מפלגות משל עצמם, חברה אזרחית, ועד כמה הזהות שלהם מובחנת משאר הזהויות. והמימד השלישי הוא עוצמה, עד כמה היא מסוגלת לאגור עוצמה פוליטית ומשאבים. ואם אנחנו מסתכלים על החברה הישראלית מהר מהר מהר, אז אנחנו נראה שבאמת השסע הכי עמוק, מדברים ככה על חרדים, אם אנחנו מסתכלים על הקריטריונים, אז לחרדים יש את כל הממדים האלה, אבל עדיין לחרדים ולמזרחים ולוותיקים ולעולים ולכולם יש איזשהו מכנה משותף של על רקע הלאום שלנו והדת שלנו, ואולי אולי גם תרבות, לפחות שפה בחלקה, אבל באמת הקבוצה של האוכלוסייה הערבית היא מאוד מאוד מאוד
השסע הוא הרבה יותר עמוק והרבה יותר מהותי, ובאמת, אם אני הקשבתי ככה להרצאות קודם, אם בחלק מהדיסציפלינות המחקרים הם פורצי דרך והם משפיעים על הקהילה, אז בהקשרים של מגוון באוכלוסייה ועשייה לקראת אידיאולוגיה רב תרבותית וחיים משותפים, דווקא השטח הוא הפורץ דרך, הוא הבועט, הוא המחפש פתרונות, והמחקר קצת צועד אחריו. אבל מה בכל זאת יכולתי למצוא ולהביא לפניכם במחקר? עזר לי בסקירה הנרי פישמן, שהוא פעיל מאוד גם בירושלים, לא יודעת אם אתם מכירים אותו, אבל עזר לי למצוא שבערך בשנה מתקיימים מעל ל-250 מפגשים של פעילויות לחינוך לשלום, אם זה סמינרים וסדנאות וביקורים הדדיים ומפגשי סוף שבוע ומחנות קיץ, היו כאן מאחי ישראלי מישהי שהציגה המון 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 פעילויות, 250 לערך. באותו הקשר, נתון טיפה אחר, מדבר על סקרים שנעשו, כל מיני סקרים שנעשו בתחילת שנות ה-2000, שאומרים ש-15% מכלל היהודים השתתפו באיזשהו מפגש של בין תרבויות. והמפגשים שאני אדבר עליהם הם מכל מיני סוגים, קראתי להם מפגשי דיאלוג, כי באמת המטרה היא לייצר איזשהו מפגש דיאלוגי בין האוכלוסיות, כאשר, יש לי בעיה של זיכרון, אז אני אף פעם לא זוכרת מה השקף הבא. המטרות של המפגש, ניסחו יהודה אמיר, חתן פרס ישראל, שהיה מעורב בניסוחם של מודלים שקשורים במפגשים דיאלוגיים, ופרופסור רחל בן ארי, זיהו שלושה תחומים שכל מפגש מנסה להתמודד לפחות עם אחד מהם. התחום הראשון הוא הקוגניטיבי, שבמסגרתו בעצם אנחנו מנסים להתמודד עם הסטריאוטיפים, עם הדעות הקדומות, והמאמץ הוא לחולל שינוי בעמדות ובתפיסות שלנו כלפי האחר. התחום השני הוא התחום הרגשי, כאשר העבודה בקבוצות, במפגשים, זה לשנות את התחושות או לעצב את התחושות ההדדיות זה כלפי זה, עם פחות שנאה ויותר יכולת הכלה וכבוד. והתחום השלישי הוא התחום ההתנהגותי, שפה המטרה היא לשנות את ההתנהגות של המשתתפים, ובעצם להביא אותם לכדי פעולה, או מפגש, או מפגשים כאלה, או למידה, איזשהו סוג של פעולה. והמודלים השונים שאפשר ככה, דיברתם פה על כל מיני סוגים של מפגשים, ויהיו עוד בפאנל אחריי, אם אני ממפה, הספרות שממפה את סוגי מפגשים, בעיקר בישראל יש שלושה מודלים עיקריים. המודל הראשון, שהוא מאוד מאוד רווח, הביא אותו פרופסור יהודה אמיר מארצות הברית, על רקע כור ההיתוך של שנות ה-70, והוא נגזר מגישת המדע. גישת המדע טוענת שקבוצות ממוקדות ביחסי, היא טוענת שדעות קדומות נוטות להיחלש, כאשר חברי קבוצה שונות נפגשים במסגרת שוויונית, אני עוד מעט אעמוד על האפיונים של המפגשים האלה מבחינת הקבוצות, במטרה לפעול למען קידומן של מטרות משותפות. זאת אומרת שההנחה היא, וכל הפסיכולוגים החברתיים מחזקים את זה כל הזמן, שההנחה היא שככל שאנחנו נפגוש יותר ונכיר יותר, כך הדעות הקדומות שיש לנו על האחר, הסטריאוטיפים שיש לנו על האחר, קצת יתמוססו, או לפחות נהיה מודעים להם, ונוכל להתייחס זה לזו, לא מתוך הסטריאוטיפים הללו. מתוך הגישה הזאת של גישת המדע, נוצרו שני דפוסים עיקריים של מפגשים. מפגש ראשון נקרא מודל יחסי אנוש, שהמטרה שלו היא לפתח גם את המודעות האישית של המשתתף וגם את המודעות הקבוצתית בהקשר של האחר, להפחית את האיבה, לבטל דעות קדומות, לרכך את הקונפליקט. מה שמודגש בעיקר בקבוצות האלה זה ההיבט האישי, זאת אומרת שכל קונפליקט, כל סוגיה שעולה בתוך המפגש, בדרך כלל המנחים או המנחה ידונו בסוגיה בהקשר האישי. זאת אומרת, הדגש והפנייה היא תמיד למישהו ספציפי שיושב בקבוצה. אם אני יושבת בקבוצה, אז אני לא היהודיה, אלא אני חלי.
ואם מרין יושבת איתי ויש לי איזשהו קונפליקט איתה, אז הקונפליקט הוא ביני לבינה. וגם אם בטעות אנחנו נעלה את זה, וזה קורה שהמשתתפים בקבוצות מתייחסים זה לזה מתוך הקבוצה שאותה הוא מייצג, המנחים יחזירו את זה לרמה האישית. יש לך קונפליקט אישי איתה, מכיוון שהמטרה היא שנכיר אחת את השנייה, או זה את זה, ומתוך ההיכרות הזאת, אנחנו בעצם נפרק את הרגשות, את המחשבות שיש לנו על האחר. ההישגים של מפגשים כאלה שמתמקדים באישי, בייחוד בין האוכלוסייה הערבית ליהודית, הם מוגבלים, מכיוון שהציפיות של שתי האוכלוסיות, ציפיות שונות, בדרך כלל הנציגים של הקבוצה החזקה באים להכיר את המיעוט, והנציגים של הקבוצה החלשה באים כדי לדבר וכדי לעשות שינוי ביחס האי שוויוני כלפיהם. זאת אומרת שהצרכים והציפיות שונות, וזה לא בא לידי ביטוי בתוך המפגש הזה, כי המפגש הוא אישי. המטרה שוב כל הזמן מכוונת כלפי האישי. עוד ביקורת על המודל זה שהוא לא מתעסק בשינוי חברתי, הוא מתעסק בפרט, באינדיבידואל, בתוך החברה. שוב, התפיסה היא שזה יעשה בסופו של דבר שינוי, אבל בתוך הקבוצות זה לא בא לידי ביטוי. עוד בעיה היא שבעצם משאירים את הקונפליקט ואת הסכסוך בחוץ, כי אם אנחנו כל הזמן מתייחסים לכאן ועכשיו האישי ומה קורה, מה קורה בינינו ומשאירים את הסכסוך בחוץ, אז ברגע שאנשים נפרדים ונגמר המפגש והם יוצאים החוצה, וגם אם המפגש הזה נמשך על פני כמה שבועות, כשהם יוצאים החוצה והם חוזרים, הם חוזרים למציאות הקונפליקטואלית, ובדרך כלל המציאות הפוליטית בחוץ מוחקת את ההשפעות של הקשר האישי הזה שנוצר בקבוצות. אבל בכל זאת, מחקרים מראים שבתנאים מסוימים, המפגש האישי הזה יכול כן לעשות איזשהו שינוי. קודם כל, כפי שרמזתי, המפגש צריך להיות ממושך. זאת אומרת, לא קבוצה חד פעמית של כמה שעות, לא קבוצה של שלושה ימים באיזושהי אופוריה, גם לא שמונה שבועות, שזה איזשהו מודל של קבוצות שקיים, אלא לאורך זמן. למשל, מהמקום שאני באה, קמפוסים, היום זה אחד המקומות למפגש בין כל המגוונים, הגוונים של האוכלוסייה. סטודנטים יושבים בקריית אונו בכיתה שלוש שנים ביחד, מהבוקר עד הערב, פעמיים בשבוע ביחד. נוצרים קונפליקטים, נוצרים עימותים, אבל נוצרות גם חברויות ונוצר קשר אישי. עוד מעט אני אסביר איך, אבל הזמן הממושך הזה יכול לייצר משהו שהוא קצת שונה. סטטוס שווה. עוד תנאי שצריך להתקיים זה סוג של סימטריה בתוך הקבוצה, מכיוון שבדרך כלל יש קבוצת מיעוט וקבוצת רוב, והמיעוט מרגיש שהוא חלש יותר, ולכן בתוך הקבוצה צריך לייצר סוג של סימטריה. אחת ההצעות למשל של אמיר ובן ארי הייתה להביא מקבוצת המיעוט דווקא את החברים החזקים או בעלי הסטטוס שיהיו משמעותיים בעיני חברי הקבוצה של הרוב, כדי שיחושו סוג של סימטריה ולדבר בגובה העיניים. עוד תנאי שאמור להתקיים כדי שזה יצליח, זה שיתוף פעולה לגבי מטרה משותפת, כי ברגע שאנחנו עובדים יחד ויש לנו איזשהו חזון כלפי משהו, הוא מייצר שותפות לדרך, וזה יכול לעזור. ועוד דבר מאוד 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 חשוב, זה תמיכה מוסדית וקהילתית, מכיוון שאם אני יושבת בקבוצת דיאלוג הזאת ורוצה לעשות שינוי, אבל בבית שלי ההורים או הבני זוג או הבית ספר, או תלוי באיזה גיל אני ובאיזה סוג של מפגש אני עושה את זה, מתנגדים, אז יהיה לי מאוד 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 קשה באמת לעשות איזשהו שינוי. אחת הדוגמאות ששמעתי ממש השבוע ממכינה שהתארגנה של אחי ישראלי ועוד ארגון, לא מכינה, סליחה, סוג של שירות לאומי משותף, הכנה לשירות לאומי, שבחור חרדי רצה להצטרף לקבוצה, והוא שאל את הרב שלו, האם
הוא יכול ללכת לקבוצה כי היא מעורבת, היא דתיים וחילונים ונשים וגברים וערבים ויהודים, והרב שלו אמר לו, אתה תוכל ללכת אם אתה תמצא עוד חרדית מהקהילה שלך שתבוא איתך, שזה תנאי נורא נורא מוזר, אבל הוא מצא אישה חרדית שההורים שלה מסתבר מאוד מאוד עסוקים בכל הנושא של האידיאולוגיה הרב תרבותית, ואפשרו לה ללכת, והוא התחיל עכשיו את ה... הם שניהם התחילו עכשיו את המסע. אז העניין הזה שבתוך הקהילה, והוא גם קיבל את האישור של הרב, ולכן בתוך הקהילה צריך תמיכה מאוד מאוד חזקה. המודל השני, זה היה המודל של היחסים האישיים, המודל השני שנוצר בתוך הגישות, גישת המדע, הוא, המגע, סליחה, הוא המודל של קבוצת משימה, או מודל פרויקטים משותפים, כאשר הרעיון שהאתגר מאחד, ויש לו כוח להפוך תחרותיות ושנאה לאיזה שהן עמדות משותפות, וגם הרעיון הוא שברגע שאנחנו עובדים ביחד על פרויקט, גם אם אנחנו קבוצה הומוגנית, יש קונפליקטים ויש אי הסכמות ויש כל מיני דברים שקורים בדרך. ואם אנחנו עושים את זה בקבוצה שהטרוגנית, שמפגישה בין אוכלוסיות שבדרך כלל עוינות ולא נמצאות זו עם זו, זה יכול להבהיר ולגלות שגם האחר הוא די דומה לנו. וזה גם עוד משהו שגישת המגע בעצם בא לו לנסות ולעשות, להגיד אנחנו כולנו בני אדם, לכולנו יש איזה שהם ערכים גלובליים שאנחנו מסכימים עליהם, ודרכם אנחנו נעשה. המגבלות של הדבר הזה הוא שהעשייה סביב פרויקט יכולה להיות מאוד טכנית, וברגע שנגמר הפרויקט או האתגר המשותף, אנחנו איש איש ילך לדרכו, וזה לא יעשה אפקט לטווח הרחוק. כישלון בפרויקט יכול לייצר איזושהי אשליה שזה בגלל ההטרוגניות של הקבוצה, ההטרוגניות הרב תרבותית, ולייצר, להעמיק את הקונפליקט, לחזק את הדימויים השליליים, יכול להיות שקבוצה, אחת מהקבוצות, הפרויקט פחות רלוונטי לה, ואז קבוצה אחת תהיה יותר פסיבית, וקבוצה אחת תהיה יותר אקטיבית, ושוב זה ייצר מתחים, וזה יעמיק סטריאוטיפים. למי בכל זאת הקבוצות האלה כן טובות? הן טובות קודם כל לילדים, אנחנו בדרך כלל כשאנחנו מפגישים בין ילדים, אנחנו לא נכנסים איתם לכל הסכסוך והפוליטיקות, אנחנו הולכים איתם דווקא מהמקום המשותף והחוויות המשותפות. דוגמה מאוד יפה שאולי דיברתם על זה ולא הייתי, בגבעת חביבה יש שם פרויקט אחד שאני נורא נורא אוהבת, והתמונות האלה פה למטה הן ממנו, של... מה? סמינר מפגשים, הוא על, הם עושים פרויקט של צילום, זה במשך שנה, חלק מהפרויקט למשל זה לבקר בבתים אחד של השני ולצלם את החיים של האחר, אז במקום מציצנות מפתחים את הסקרנות כלפי האחר, וזה גם היה שם בהתחלה קצת קושי בלפתוח את הבתים ומי הולך למי, ו... אבל לאט לאט זה כן הצליח, ובסוף השנה הזאת הם נוסעים ביחד למחנה קיץ בניו יורק, ובסוף החודש של המחנה קיץ הם מעמידים תערוכה מהיצירות שהם עשו, זאת אומרת יש שם איזשהו תהליך שדרך אגב לא משפיע רק על הילדים, אבל הוא משפיע גם על המשפחות ועל ההורים שהילדים שלהם היו מושפעים. אז זה מקום אחד שה... סגנון, המודל הזה יכול להתאים, והוא אכן נעשה שם, וגם יש אנשים שהם רוצים לפגוש את האחר, והם לא רוצים להיכנס לעימותים וקונפליקטים פוליטיים אל עובי הקורה של הסכסוך, וגם זה מתאים להם, ויש תיאטראות משותפים, יש להקת מחול שהכוריאוגרף הוא ערבי, ויש רקדנים מעורבים, וזה חלק מהאג'נדה, זה לא סתם מקרי, אלה סוג המפגשים שנולדו מהגישה הזאת. המודל הבא שהספרות מתארת, פותח על הרקע של ביקורת על המודל של גישת המדע, המגע, והוא נקרא מודל האימות, כשהרעיון כאן הוא הפוך, לא להתעלם מהסכסוך, לא להתעלם מהקונפליקט, ולהפך להביא אותו לתוך החדר,
ההקשר הפוליטי החברתי של מפגשים של יהודים ופלסטינים תושבי ישראל מתבססת על שני גורמים נסיבתיים. הראשון זה יחסי הקונפליקט של ישראל עם העולם הערבי בכלל ועם העם הפלסטיני ועם האזרחים הערבים בישראל, ועל הרקע הזה הם גם כל הזמן בגדר חשודים, והם כל הזמן נבחנים על מידת האמינות והמיימנות שיש להם כלפי החברה הישראלית. והגורם השני זה היעדר שוויון חברתי. כשהם, ראינו את זה יפה בהרצאה הקודמת, נכון שהאי שוויון בין האוכלוסייה הערבית ליהודית נגזר גם מהסכסוך, אבל הוא בא לידי ביטוי בכל ההיבטים של החברה, אם זה בחינוך, בהשכלה, בעסקים, בכל היבט שהוא של החיים, האפליה והאי שוויון קיימים, ואי אפשר להתעלם מזה גם כשמגיעים לקבוצה. ובאמת שני הגורמים הללו מעצבים את המפגשים. כאן בניגוד למפגש הקודם, המנחה או המנחה, כל קונפליקט אישי שנוצר, הם מעלים את זה לרמה הקבוצתית. ופה באופן מודע, כל אחד הוא מייצג את הקבוצה שממנה הוא הגיע. זאת אומרת, אם במפגשים הקודמים, האישיים, הנטייה, יש נטייה בקבוצות הרבה פעמים לאנשים להתבצר בעמדות שלהם, גם אם הם באו כבן אדם פרטי שמתעניין ורוצה, באופן אוטומטי אפשר לראות את זה מאוד מאוד מהר, איך אנשים מתבצרים בעמדות שלהם, ופתאום מייצגים את הקבוצה שהם שייכים אליה, גם אם זה לא העמדות שלהם. אמרו לי, הרבה פעמים סטודנטיות, אני מלמדת גם פה בקמפוס בירושלים, יש כיתות של סטודנטיות חרדיות, עם דתיות, עם חילוניות, עם ערביות, לא פעם סטודנטית חרדית, מתנחלת, מצאה את עצמה בעמדה של שמאלנית. היא אומרת לי, אני נחשדת בשמאלנות כי אני מגנה על העמדות הערביות. אז אנשים מתבצרים בעמדות שלהם. בקבוצה פה, התפקיד של המנחה זה להוציא מההתבצרות, אבל כן, כל אחד פה מייצג את האוכלוסייה שממנה הוא בא. המשתתפים, בעצם זה שהם מייצגים את הקבוצה, הם גם נותנים, הקבוצה הזאת מייצרת מקום שבו המיעוט יכול להשמיע את קולו. לפעמים אם ההנחיה מכוונת לכך והקבוצה, זה תלוי באופי של הקבוצה, אבל לפעמים היחסים בין הרוב למיעוט, בין החזק לחלש, נשמרים בתוך הקבוצה, אבל לפעמים הם מתהפכים. ואחד היתרונות של המפגשים הללו זה שבאמת אפשר לשמוע את הקול של האחר, והאחר מרגיש מועצם ומרגיש שיש לו מקום בעצם להחוות את דעתו. הבעיה עם, אז זה אחד היתרונות. עוד יתרון שזה עוסק בסכסוך, כשאני יוצאת מהקבוצה ואני חוזרת אליה, אני לא מרגישה דיסוננס, אני לא מרגישה ניתוק, זה לא בועה, אלא אני יכולה לעזר בדברים האלה גם בחוץ. זה מעלה את המודעות של היהודים לגבי התחושות והבעייתיות של היחסים שלנו עם הערבים, עם האוכלוסייה הערבית. לא כל אחד, ראינו ב הרצאה הקודמת שאומר שרק 39% מהיהודים מודעים לאפליה שיש כלפי הציבור הערבי. אז העניין הזה הוא קריטי, בין הקבוצות הללו המאמתות מאפשרות את הנגיעה בדבר הזה. זה יכול לייצר אבל מנגד, וזה הביקורת, הרחקה. הרחקה של הקבוצות, העמקה של הקונפליט, הסלמה, והרבה פעמים אלימות מילולית בתוך הקבוצות, ואז צריך שוב להגדיר את הגבולות של השיח בתוך הקבוצה, אבל חוסר אמון של המשתתפים היהודים קורה לפעמים בקבוצות שיש כה הנחיה, שיש מנחה יהודי ומנחה ערבי, אז היהודים מאבדים את האמון במנחה ערבי, תמיד ההרגשה היא, וזה אפשר לראות עם כל הביקורת של אחרי הבחירות האחרונות, ותמיד אחרי בחירות כל צד חושב שהוא הצד המקופח בתקשורת, ואותו דבר קורה בקבוצות, כל צד חושב שהוא הצד המקופח אצל המנחה שמייצג ובא מהאוכלוסייה ההפוכה לו. עוד ביקורת או
קושי שנוצר בקבוצות האלה זה סוג של אשליה של כוח למיעוט, ואז כשהמיעוט יוצא חזרה הוא פתאום מרגיש שוב מושתק ושוב מופלה, ויש כאן איזשהו דיסוננס. גם המודל הזה לא נוחל הצלחה גדולה, הוא לא מביא לכדי קירוב בצורה מהותית ולטווח הארוך, אבל בתוך הז'אנר הזה נולדו בשנים האחרונות, נולד מודל אחר, שבתוך המודל הזה יש קבוצות שנפגשות שהן חד לאומיות. מתוך המחשבה, וזה עלה פה בקודם, שברגע שכל קבוצה גם תלמד את עצמה, ותעמיק בשורשים של עצמה, ותחזק את הגבולות של עצמה, מי ומה היא ומה הזהות שלה, יהיה יותר קל אחר כך להקשיב לאחר, ובמובן הזה אפשר לראות דוגמה, אני לא יודעת אם יש פה נציגים, אבל בלוד יש שכונה שיש שם את כל המגוון של האוכלוסייה, הם עושים שם עבודה מאוד מאוד מעניינת על, על חיים משותפים, והנציגים, גם הגרעין התורני וגם הגרעין הערבי וגם האתיופים, הם כולם מדברים על זה שכרגע בשלב הזה הם מחזקים כל אחד את עצמו. הם נפגשים, אבל הם מחזקים עדיין כל אחד את עצמו פנימה. יש על זה ביקורת, אבל הם בשיח כל הזמן, והם מוצאים שזה רק מקדם אותם לעשייה גם משותפת דרך אגב. זאת אומרת, הם נאבקים כל הזמן, אבל הם גם עושים דברים משותפים, כשמבינים שאם רוצים להשיג משהו, איזה משאב לשכונה, הם מאחדים כוחות ועושים את זה. רוב הזמן הם כל אחד כלפי פנים. עוד ריאקציה של המודל האימות, בשנות ה-90 הגיע המודל של סיפורי חיים, של הנרטיב, זה כמובן הגיע יחד עם העלייה שלו כמתודולוגיה, ככלי פסיכולוגי, זה צמח מהמקומות הללו, והקרדיט שצריך לתת להפיכה של המתודולוגיה הזאת של נרטיב למודל, מודל לקבוצות דיאלוג, הם לדן בר-און, שהתחיל עם זה באסיפה של נרטיב שהם פלסטינים ויהודים, ותמר ריטה זהבי מאוניברסיטת בן גוריון, שממש פיתחה את זה כטכניקה לעודד דיאלוג ומפגש יותר אמפתי, ויותר תקשורתי, פחות התנצחותי, פחות מייצר אנטיגוניזם. הרעיון של הגישה הנרטיבית אומר שדרך הסיפורים האישיים, החוויות האישיות, הסיפור המשפחתי, הסיפור הקהילתי, הקונפליקט מתרחש ומובא לתוך הקבוצה, והוא נעשה בשתי רמות, הוא אישי, אוקיי? אז בעצם המודל הזה מאחד את שתי הקבוצות הראשונות, הוא גם מאפשר את האישי, והוא גם מסתכל על החיצוני, ומנסה כל הזמן ללכת בנתיב הזה של גם וגם, כדי שאנשים ירגישו שהסיפור האישי שלי, שלהם, מובא פנימה ונשמע גם בהקשר ההיסטורי וגם בהקשר האישי-אישיותי. הבעיה פה היא שלא כל אחד יודע לספר סיפורים, באמת צריך יותר זמן, יותר סבלנות. אני רק אגיד שהתחלתי עם זה שבקמפוסים, היום מבינים שהם לא רק יכולים ללמד את התיאוריה או את המחקרים, אלא הם צריכים להתעסק במי לידי בחדר, ולידינו בחדר יש את כל הקבוצות, ולכן בכל הקמפוסים כמעט יש קבוצות דיאלוג, סטודנטים מעידים על כך שזה עשה להם שינוי, שינוי בתפיסות, בהיכרות את האחר, והם אופטימיים לעומת המחקר שמסתכל על המודלים של דיאלוג ופחות באופטימיות. זהו, תודה רבה.